טוב, בוקר טוב לכולם. אני גילי צוקרמן מעיריית תל אביב, מנהל יחידה בעירייה בענף תפעול. קודם כל, לפני שאני אתחיל בהרצאה, חשוב לי מאוד לספר לכם קצת על אגף מחשוב בעיריית תל אביב. אני לא יודע אם אתם מכירים אותו או לא, ולכן חשוב לי קצת לציין כמה עובדות על האגף הזה. מדובר על האגף ברשויות המקומיות הגדול מסוגו במדינת ישראל. אגף שמכיל היום למעלה מ-450 עובדים עם תקציבים של מאות מיליוני שקלים בשנה שמושקעים בעולם ה האיטי. עשרות, עשרות. עשרות מיליוני שקלים, אבל סך הכל מאות מיליוני שקלים בפיתוחים שונים שעשינו ושאנחנו עושים ותשתיות וכולי. אנחנו בעצם, הרשות המקומית שבעצם משתמשת בידע וביכולות הפנימיות שלה ולטובת הנושא של פיתוח, החזקה ותפעול מערכות מחשוב. איך? איך? איך בכל יותר רם. אוקיי, אני אדבר בקול יותר רם. האגף מחשוב בעצם בעיריית תל אביב נחשב לאגף מוביל במדינת ישראל. אנחנו הגענו פה גם, גם ערן טרויצה, גם מנהל אגף מחשוב לשירות לקוחות ותפעול, נמצא פה, איתנו. וגיל, שעוד מעט ידבר אחריי. ובעצם האגף עצמו אה, מוביל אה, את, את כל העולם של בעצם המחשוב העירוני, כאשר כל הפיתוחים הם פיתוחים עצמאיים, אנחנו כמעט לא משתמשים בגורמים חיצוניים, ובעולם המוטי-מידע אנחנו כן משתמשים, אבל אנחנו לא, צוברים את הידע לאט לאט, ותכף אני אספר לכם עליו, על מנת שאנחנו נוכל בעצם אה, אה, לייסד משהו מאצלנו, משהו אה, מהיכולות שלנו, ובעצם... אה, נוכל להפעיל ולא נהיה, נהיה תלויים ביועצים או בגורמים אחרים על מנת לבוא וליישם מערכות שונות. אנחנו עושים את זה בעצם בכל תחום שאנחנו מובילים ואנחנו גם רוצים לעשות את זה בעולם המולטימדיה. אז אני מקווה שתהנו מההרצאה שאני הולך לספר לכם עליה. אז מה הייתה ההתחלה? איך אנחנו התחלנו בעצם בעיריית תל אביב? אנחנו מדברים על זה שבשנת 2012 אנחנו במסגרת שיפוץ העירייה, היה שיפוץ של העירייה, העירייה דרשה להקים בעצם חדרים חכמים. רצו להקים אולם רב-תכליתי, חדר ידידים להנהלה, אז בכלל מועצת העירייה ישבה, בהתחלה ישבה באולם במינהל הנדסה, יצא לי לדבר על זה מקודם עם יהודה, ולאחר מכן היא הייתה בכלל במרכז עיניו. ואנחנו לא ידענו איך לאכול בכלל את הדבר הזה שנקרא מולטימדיה, חדרים חכמים, מה זה הדבר הזה, איך זה עובד, איך אנחנו יכולים לבוא וליישם דבר כזה שהוא דבר חכם בעירייה, אנחנו לא כל כך הבנו. והידע בעצם לא היה קיים אצלנו, ולא היה קיים בעצם בשום מקום אחר בעירייה. באותה תקופת זמן, ובעצם עד לפני שנה וחצי, מולטימדיה, בכלל בעולם ה-IT ובכלל ברשתות מקומיות, היא תפסה כמקרן ואיזה מסך, וזה הכל. ואולי טלוויזיה, גם טלוויזיות פשוטות, גם לא מסכים מתקדמים וכולי. ואף אחד בעצם לא בא והבין שיש בעצם מאחור... מאחורי זה בעצם טכנולוגיה שהולכת ומתפתחת, יכולות שהולכות וגדלות. ובעצם מערבות בתוכם את עולם התוכנה. זאת אומרת, היום בעצם לבוא וליישם מערכות מולטימדיה מתקדמות, אתה צריך לדעת לפתח, אתה צריך למעט לדעת לכתוב. והרעיון זה שאתה, ואתה צריך גם לדעת לשלב ולתכנן נכון, דברים שאנחנו לא הבנו אותם בהתחלה. דברים שחשבנו שהם נורא נורא פשוטים, ואתה רק לוקח ומרכיב כמה דברים וזה עובד. ולאט לאט הבנו בעצם שהחוכמה נמצאת שם, ושבעצם עולם ה-IT, הוא בעצם העולם שצריך להוביל את הפעילות הזאת, זה מה שקורה בארץ, זה גם מה שקורה בעולם. ובעצם אלה אחד מהתחומים המתקדמים והמשפיעים ביותר היום בעולמות ה-IT, ואנחנו רואים את זה. אני בתפקידים שלי מתעסק עם עוד כמה דברים, ואנחנו רואים שהעולם הזה של המולטימדיה הולך וכובש חלק גדול מאוד מהפעילות שלנו, ומשפיע. לכן אגף מרשוב בעצם לקח על עצמו את המשימה לנהל ולהקים את המערכות המולטימדיה. ובעצם נכנסנו למקום חדש, רצינו ללמוד תחום עיסוק חדש, כולל נושא של ביצוע תקציב, תכנון ויישום בפועל. וזה לא היה פשוט, ואנחנו בעצם זיהינו פער, שהפער הזה היה בידע הקיים לגבי התחום. הסתמכנו בתחילה, כמו שאמרתי, על גורמים חיצוניים, שבאו וסיפרו לנו כל מיני סיפורים חשובים מאוד על פי הידע והניסיון שיש להם. ואנחנו רצינו לדעת קצת יותר, רצינו קצת להבין יותר, רצינו להבין... איך אנחנו לוקחים את הטכנולוגיות האלה ומשלבים אותן פנימה לתוך העירייה. ואנחנו הבנו שאנחנו חייבים ללמוד לבד, שאנחנו חייבים לבוא ללבוא ולהתמחות בתחום המקצועי הזה שנקרא מערכות מולטימדיה. ובעצם גיל צפריר, שהוא ראש תחום מולטימדיה אצלנו בעירייה, שהוא ידבר אחריי, יזם בעצם קורס שנקרא קורס יועצי מולטימדיה לארגונים. זה הקורס הראשון מסוגו. שבמקרה הוא ואני היינו הראשונים שעברנו אותו במדינת ישראל. במטרה באמת להביא את הידע המקצועי לתוך האגף, לבוא ולהבין ולהתמחות מה זה בעצם מערכות מולטימדיה, איך בעצם הן משפיעות על פנים, על תוך העולם הארגוני שלנו, איך אנחנו יכולים לבוא וליישם אותם בצורה נכונה יותר וטובה יותר, גם מבחינה תקציבית, כי בהתחלה התחום הזה נתפס כתחום מאוד מאוד יקר, ואנחנו באמת יכולים לראות שההשקעה שם הייתה... וההלכה וגם גדלה, אנחנו תכף נדבר על ההשקעות שיש לנו שם, ואיך אנחנו בעצם לוקחים ומשקיעים כמה שפחות, אבל מקבלים כמה שיותר. איך אנחנו יכולים מביא, לבוא ולהביא את התוצרים הטובים ביותר לעולמות התוכן שדורשים את הנושא הזה שנקרא מולטימדיה, שדורשים את הנושא הזה שנקרא חדרים חכמים. איך אנחנו עושים את זה? ובעצם אנחנו למדנו את הקורס ולמדנו בעצם איך לעשות את זה, ועולם חדש באמת נגלה לפנינו. עולם שכולנו כבוגרי eh, קורסי תוכנה, לימודי תוכנה, לימודי מחשבים וכולי, eh, באנו, באנו וגילינו. בעצם גילינו שבאמת עולם ה-IT הוא זה שצריך להוביל את התחום, כי מדובר פה באמת על תחום טכנולוגי ראשון במעלה. חברת קרסטון שאנחנו מתארחים אצלה מובילה חלק גדול מהתחומים, נחשבת למרצדס של הפתרונות שיש לנו בתחום הזה, ורצינו להבין איך, ואנחנו, איך אנחנו יכולים ליישם בצורה הטובה ביותר את הפתרונות. והיינו אולי צעירים בתחום בהתחלה, אבל היום כבר יש לנו זקן. ואנחנו בעצם למדנו ואנחנו לומדים כל הזמן, וכבר היום אנחנו גם יכולים לבוא ולתת מהידע שלנו, ואפילו לתת ייעוץ, ואצלנו זה בחינם, לרשויות אחרות, לגורמים מסחריים אחרים, לגור... ואנחנו בעצם מארחים, לבקרים, גורמים שונים מתוך הארץ וגם בעולם. שבוע הבא אנחנו מארחים משלחת של מנהלי מערכות מידע מאירופה. בעצם מכל מדינות אירופה מגיעים אלינו משלחת מאוד מאוד גדולה שתבוא ותשמע בין השאר על עולמות המולטימידי המתקדמים. אני יכול לספר לכם שגם אגף מחשוב בעיריית תל אביב, זה חשוב להגיד את זה, ועיריית תל אביב מוביל את הנושא שנקרא עיר חכמה. אנחנו רואים את המולטימיד משתלב בתוך העולם הזה שנקרא עיר חכמה. אנחנו זכינו בתור העיר החכמה בעולם לפני שנתיים, מתוך 128 רשויות. זאת אומרת, מדובר פה באמת, הכי גדולות בעולם התמודדו, ואנחנו זכינו מקום ראשון. ועולם המולטימדיה ועולם החדרים החכמים והעולמות האלה בעצם הופכים להיות חלק אינטגרלי בעצם מהעשייה העירונית. ואם אנחנו מדברים על העשייה העירונית, אז בואו נראה בדקה איך בעצם ההתפתחות של תחום המולטימדיה בעיריית תל אביב התחילה. אז אנחנו התחלנו בשנת 2012 בתכנון וביצוע חמל, חמ"ל העירייה. על החמ"ל אני אדבר עוד דקה. ובעצם אנחנו התחלנו שם, התחלנו עם פעילות של לבנות באמת קיר מסכים מאוד מאוד גדול, עם יכולת תמיכה בעצם במודל שמאפשר לנו בעצם לבוא ולקבל החלטות בזמן אמת, לגבי נושא החירום השונים בעירייה. מדובר על פעילות שהתחילה בערך במיליון 800 אלף שקל, שאנחנו השקענו בחמ"ל הזה. בשנת 2013 אנחנו כבר תכננו והקמנו חדרים חכמים בקומת ההנהלה. אנחנו כבר התחלנו והקמנו את החדר הרב-תכליתי שגיל ידבר עליו בהמשך, שבעצם בו מתבצעות כל ישיבות המועצה, ויש שם את כל הנושא של ההצבעה וכולי, אני פחות ידבר על זה, חשוב לי שגיל ידבר על הנושאים. ואנחנו המשכנו ובעצם בנינו והכנסנו מערכות מולטימדיה מתקדמות וחדרים חכמים לקומה 12 אצלנו בבניין העירייה. ובעצם זה אומר שחדרי המנכ״ל וראש העיר ו... <coughs> ואולם, ואולם המועצה ובעצם כל האירועים בעיר וכולי, הולכים ומקבלים בעצם טכנולוגיה שמאפשרת להם לעבוד בצורה טובה יותר, לשלוט בצורה טובה יותר על החדר. כמו שהראה לכם עומר אה, אה, מקודם, בלחיצת כפתור ניתן להוריד ולעלות וילונות, ניתן לעשות, בעצם ניתן לעשות הכל. ואנחנו הולכים ו, אה, ולהפעיל בעצם מסכים שבאמצעותם ניתן לראות את, ה, את מהלך הישיבה וכולי, ואנחנו הולכים וגדלים. ב-2014 אנחנו כבר מפתחים חדרי דיונים חכמים. ואת משלת מבט, שזה המשלת שמוביל את כל הנושא של הביטחון בעיר. כל מערך המצלמות העירוניות בעצם מגיע לשם, ובעצם ניתן לנהל את כל מערך המצלמות העירוניות שבתוך העיר תל אביב-יפו, וזה משהו שהולך וגדל, ובעצם אנחנו יכולים לקבל שם 7.24 תגובות לגבי נושא ניהול האירועים, ומה שקורה בשטח מול כוחות הביטחון ומול האגף לשיטור עירוני שלנו שהורחם לאחרונה וכולי. אנחנו ממשיכים הלאה ובשנת 2015 אנחנו כבר מפתחים עבור בעצם מרכז, תכנון וביצוע של מרכז הצעירים, משלט סלע של הסיור העירוני, חדרי הדרכה, מרכז שירות, מערכות VC, מוקד 106. ובעצם אנחנו מגיעים למצב שבו, אם אנחנו מסתכלים על שנת 2016, שבעצם אין, ותל אביב היא מן הסתם הגדולה מסוגה, אין בעצם בניין היום שנבנה או מעבר של יחידות עירוניות שנבנים בעולם הציבורי. המוניציפלי של תל אביב יפו, שאנחנו לא מעורבים שם. בעצם היום כל בניין חדש, עכשיו יש לנו את בניין סמל שאנחנו הולכים לבנות, עיריית תל אביב הולכת לבנות עוד מספר שנים, מדובר על בניין בין 22 קומות, 20 קומות, שבמסגרתו הוא הולך להיות בניין חכם, הולכים לשים שם חדרי ישיבות חכמים, הולכים לשים שם שילוט דיגיטלי. מה הפונקציה של הבניין? בניין, בניין? בניין יריה נוסף. אה. הוא הולך להיות מאחורי מגדל המאה שם. ובעצם הולך וגדל, ובעצם בתוכו, מדובר פה על אחד מהפרויקטים שיהיו הכי גדולים בעולם המולטימדיה בשנים הקרובות, והולכים לבנות שם ולהכניס שם את הטכנולוגיה המתקדמת ביותר של נושא של חדרים חכמים, של נושא שבעצם לבוא ולהנגיש שירותים מתקדמים בעולם המולטימדיה. והיום בעצם, אם מסתכלים על עולם המולטימדיה, באמצעותו אנחנו נותנים שירות טוב יותר לקהל הלקוחות שלנו, שזה גם עובדי עירייה וגם ציבור התושבים שמגיע פנימה. אני, אם, אנחנו לוקחים, אם אנחנו לוקחים את פרויקט מנהל הנדסה, בפרויקט מנהל הנדסה הכנסנו את נושאים של נגישות, שגיל יפרט בהמשך יותר על כל מיני דברים. בית אריאלה, בית אריאלה זה משהו, מכרז שעשה ממש לאחרונה, היה לנו סיור ספקים בתחילת השבוע, של מערכות מולטימדיה מתקדמות, אבל גם שם אנחנו הכנסנו את העולם ה-RFID, גם, גם עולם ה-RFID אצלנו נכנס כחלק אינטגרלי מהנושא הזה. שוב, מדובר פה, שתבינו, כל פרויקט כזה זה פרויקט של מיליון, שני מיליון, שלוש נושא של ארגון העובדים בעיריית תל אביב, חמש קומות שלמות של בניין שמחוברות באמת, שיחוברו בסופו של דבר לפיוז'ן, ובעצם באמצעותם בעצם ניתן להנגיש את כל השירותים בלי יוצא מן הכלל, גם לעובדי בית ארגון העובדים וגם לציבור הלקוחות. מדובר פה על למעלה מעשרת אלפים עובדים שמקבלים שירותים בבניין הזה ברחוב פומפתית 4 בתל אביב, וכולו מבוסס בעצם על מערכות מולטימדיה מתקדמות. איזה וש... שירותים? כל השירותים, <שירות> הש... אני עכשיו אתן דוגמה. דוגמה... לדוגמה, אם אני לוקח את הנושא של, שתי דוגמאות מאוד ברורות, <coughs> שתי דוגמאות מאוד ברורות. למשל, אם אני לוקח את הנושא הזה של המכללה. יש שם מכללה שבנינו אותה, מכללה שלמה, שבה אנחנו בעצם הכנסנו שם הרבה מאוד שירותים. לדוגמה, אנחנו הכנסנו שם את כל מה שקשור לנושא של ה air Media. מגיע מרצה, ומרצה יכול לבוא ולהתחבר ולהנגיש את השירותים שלו מה, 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 מהטלפון הסלולרי, ובאמצעותו לבוא ולתת קורסים לבאים. דוגמה נוספת, שלטי הכוונה. אם אנחנו פה לוקחים את, את בית העירייה, היום הש, יש שילוט דיגיטלי מלא בבניין העירייה. אנשים נכנסים לבניין העירייה ויודעים כל אחד לאיפה להגיע, מה, איפה הם צריכים להיות והכול. שוב, פעילות שבעצם נמצאת בכל בניין העירייה, שבאמצעות בעצם מערכות המולטימדיה ניתן לבוא ולהכניס שירותים. ויש עוד גיל שיבוא וידבר אחריי, ממש יפרוט את השירותים האלה לאחר למעשה, על מנת שתבינו שבעצם העולם הזה הפך להיות גדול וענק. אם אנחנו מדברים על פעילות שלנו, אנחנו מדברים היום על פעילות שבסך הכל אנחנו מדברים על קרוב ל-15 מיליון שקלים שהושקעו במערך המולטימדיה העירוני ואנחנו רק הולכים וגדלים. היום אין מקום שבו ייבנה בניין, ויש לנו, לנו היום עשרות פרויקטים שאנחנו מנהלים במקביל בעולמות האלה, אין היום בעצם בניין יחידה או כל דבר אחר שצריכה חדר חכם, שצריכה חדר ישיבות, שצריכה אולם הרצאות, שצריכה אה, אה, שילוט דיגיטלי. שצריכה את עולם הנגישות או כל דבר אחר, שאנחנו לא מעורבים שם, ואנחנו באים ונותנים מהידע ומהניסיון שלנו על מנת להנגיש את השירותים בצורה הטובה ביותר. היום בעצם מערך המולטימדיה הופך להיות חלק אינטגרלי מהשירותים של ה-IT, ואגף מחשוב והמערכות מידע באמת הבין את זה, ובעצם מוביל את זה הלכה למעשה בענף התפעול בראשותו של ערן, וזה פשוט עובד. אצלי ביחידה, אני חייב להגיד לכם, הנפח הזה הולך ותופס פעילות. אנחנו... גייסנו עוד אנשים לטובת העניין הזה, כמו ברק שיושב פה, ואנחנו מבינים שזה אחד מהתחומים המשפיעים ביותר בעירייה. אם אנחנו מדברים על נושא של שימוש בחדרים חכמים, כדוגמה, כי זה מה ששאלתם, אז תסתכלו, יש פה בעצם כ-50 אירועים היום בחודש שבעצם מבוססים על עולם המולטימדיה. אנחנו מדברים פה באמת על המון, כל הקורסים העירוניים, כינוסי ועדות שונות, מסיבות עיתונאים, פורומים. תבינו דבר אחד, גם בעולם ה-ROI, אם אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו חוסכים כסף. כי אם אנחנו באים ומכניסים למשל חדרים חכמים של יכולת לבוא ולשלוט במזגנים ולשלוט בתאורה, או אם אנחנו מדברים על, על יכולת לבוא ולצורך העניין לחבר ב, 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 במכללה כיתה שבעצם אנחנו חברים אותה על האקצ'יינג' המקומי, ואז אנחנו יודעים מתי מתחיל קורס, מתי מסתיים קורס והחשמל נדלק ונכבה, או המזגן בא ונדלק ונכבה בעצם ב, לפי זמני הקורס, חסכנו כסף. אם אנחנו מדברים על ועדה לתכנון בעניין עיר, אז אנחנו מדברים על זה שעד היום השירותים האלה, העירייה הייתה רוכשת אותם בצורה עצמאית. היא הייתה מתקשרת לכל מיני חברות שהיו באות ונותנים שירותי צילום ושירותי הקלטה ושירותי תמלול וכולי. היום <coughs> אין את זה. היום באמצעות הכלים הטכנולוגיים המתקדמים שיש לנו, אנחנו באים ונותנים פתרונות, שהם פתרונות בעצם שעוטפים את כל השירותים האלה במקום אחד, בהשקעה חד פעמית וביכולת בעצם ליצור פתרון גנרי, שבעצם משפיע ונותן את השירות הטוב ביותר, ובעצם הדבר היחיד שאתה צריך לעשות אחר כך זה רק לבוא ולפתח אותו עוד. ולתת באמצעותו עוד ועוד שירותים אה, לאותם מקומות. ויש לנו, כמו שאתם רואים, 50 אירועים, ואני אומר לכם, זה רק הולך וגדל. זה פשוט מדהים. אה, מילה אחת על החמ"ל העירוני, כי בכל זאת אה, זה חשוב. אה, אנחנו מארחים שם גם הרבה מאוד אה, גורמים, אתם מוזמנים אה, באמת אה, לבוא, יש שם טכנולוגיות, אה, דרך אגב, מתבססות על העולם של קרסטון. אה, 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 יש לנו שם וידאו וול, שבעצם אה, מאוד דומה לוידאו וול הזה, קצת יותר אה, גדול. ובאמצע... בעצם אנחנו, בעצם מה שעשינו, פיתחנו שם תסריטים שונים לתסריטי החירום השונים. ואנחנו היום בעצם, באמצעות ה... היכולות שבעצם התקבלו בעולם המולטימדיה, מאפשרים בעצם לבוא ולהכניס מערכות שונות, יש לנו למעלה מעשרה מערכות מחשוב שונות, ומה שאנחנו עושים, אנחנו עושים סינרגיה ביניהם, באמצעות תסריטים, על פי מצבי חירום משתנים, אנחנו בעצם מאפשרים לתת בכל זמן נתון תשובות, התשובות הן תשובות אמיתיות למצבי חירום משתנים. ובעצם כשאתה מסתכל על זה ככה, אז אתה בעצם מאפשר לבוא ולתת להנהלת העירייה שיושבת שם, ומדובר על הנהלת העירייה, שזה ראש העיר, שזה המנכ״ל, שזה המשנה למנכ״ל ואחרים, לקבל תשובות אמיתיות באמצעות מערך מולטימדיה, שהמערך הזה הוא מערך בעצם שבא ומשרת אותם הלכה למעשה. אני... הצלחת לצלם, את רוצה אף פעם, אני... זה... כי אני ראיתי שאתה מצלמת, אז אני... בכוונה... זה היה בסדר? אוקיי. ככה נראה החמ"ל העירוני בגדול ברמת התכנון, ודרך אגב, כבר עכשיו יש לנו שינויים. סתם לצורך העניין, במסגרת שיפוץ הבניין, כרגע מוקד שירות 106 יורד לחמ"ל. יש איזה משמעויות גם מבחינת עולם המולטימדיה. הוא צריך מסכים שהם מסכי סימפוזו של תומכים בפעילות שלו. הוא צריך סוג של וידאו wall כדי לבוא ולקבל החלטות. הוא צריך לבוא ולהתחבר למערכות העירוניות ולבוא ולדעת איך להשתמש בהם בצורה טובה ומיטבית יותר. 106 בזמן שיפוץ הוא יורד למספר חודשים לחמל העירוני, אנחנו מארחים אותו שם. אבל יש הפרדה במרכז ההפגה. בוודאי שיש. הוא לוקח מספר חדרים שם, אבל עדיין הפתרונות שאני צריך לתת לו, ודרך אגב, הפתרון המרכזי בתוך החמל העירוני, בעצם נשען גם עליו, זה לא משנה איפה הוא נמצא. זה משנה שיש לנו תסריטים שיודעים לבוא ולתמוך בו, ושבעצם יש לנו יכולות לבוא ולהציג את הכל בצורה מסודרת. החמל העירוני, מבחינה טכנולוגית, אתם יכולים לראות פה, יש לנו מחשבים מרוחקים, שיודעים להתחבר באמצעות בקרים. עוד פעם, באמת, כל הפתרון זה פתרון שמבוסס על קרסטרון, ובעצם מאפשר, בעצם לבוא ולהציג הכל על גבי המסכים האלה בחמל העירוני. זאת אומרת, אנחנו מציגים שם, דרך אגב, שוב, מצלמות ו-GIS, ומערכות שונות שקשורות לנושא של ניהול, ניהול המצב הביטחוני, ואת הכל אנחנו עושים באמצעות מחשבים מרוחקים, באמצעות דיגיטל מדיה, מטריקס, 32-32, שבעצם, אליה בעצם הכל מחובר. היום אנחנו בוחנים גם אפילו להרחיב אותה על מנת לתת שירותים נוספים, mm -hmm. כי שוב, עם אוכל בתיאבון וכל הזמן אנחנו מקבלים דרישות לבוא ולהרחיב את מערך המולטימדיה על מנת לתת עוד ועוד שירותים ללקוחות העירייה השונים. דרך אגב, חשוב שתדעו שהחמ"ל הזה הוא לא סתם חמ"ל, הוא גם לצורך העניין חמ"ל רב-תכליתי. כל נושא הרכבת הקלה, אנחנו ערכנו שם את משרד התחבורה, אנחנו הרחבנו את הפעילות שם לטובת העניין הזה. אנחנו הרחבנו ואנחנו מארחים שם הרבה מאוד גורמים מהרבה מאוד גופים. שגם גם מבקשים לקבל שירותים, גם נושא של בקרת רמזורים, גם נושאים אחרים, בעצם הכל נכנס לתוך לא החמ"ל ואנחנו מציגים שם תמונה מרכזית. חשוב להסביר, אנחנו, שוב, באגף המחשוב ובכלל בענף התפעול מבינים היטב שהנושא הזה הוא הולך וגדל. וענף התפעול בעצם משקיע משאבים מרובים על מנת לבוא ובעצם לתת את הפתרון המודולרי והטוב ביותר לטובת אה, הכנסת מערכות המולטימדיה, על מנת באמת לתת שירותים שהם שירותים מקוונים. ומה החזון שלנו לשנת 2017? ותדעו שזה רק תחילתו של חזון. כי כמו שאמרתי, הולך לקום בניין בין 20 קומות, שהולך להיות בניין חכם, שמערכות מולטימדיה יהיו שם. אבל אנחנו ממשיכים ליזום פרויקטים, אנחנו ממשיכים לקבל דרישות הלכה למעשה, כמעט כל יום אנחנו מקבלים דרישות חדשות. החמ"ל המשני, אנחנו צריכים עכשיו להמשיך לפתח אותו. הנושא של מענה לצורכי הארגון בתחום המערכות החכמות, כמו שאמרנו, הנושא של חשמל חכם. הנושא הזה ש, של להדליק ולהפעיל מזגנים, הנושא של לקחת ולחבר כיתות הדרכה ו/או חדרי ישיבות לתוך האקצ'יינג' העירוני על מנת לבוא ולהצליח לשלוט באמצעות äh, דברים כאלה כמו שנמצאים פה על מפתן הדלת, על מנת באמת שכל בן אדם שמגיע לחדר ישיבות מסוים יודע שכרגע מתקיימת שם ישיבה, שבאמת החדר הזה מוכן לישיבה לפני, שבאמת באמצעות הטלפון הסלולרי שלו הוא יכול לבוא ולשדר את אותה הרצאה שהוא יכול לשדר בלי כבלים מיותרים, ישירות לתוך לתוך המסך וישר לראות בעצם את המצגת בזמן אמת. אנחנו עכשיו נמצאים בשלב סופי של כתיבת מכרז מער... למולטימדיה, מערכות מולטימדיה. זה מכרז שאנחנו מאמינים שרוב האינטגרטורים הגדולים במדינת ישראל יתחרו עליו. מכרז שבעצם יבוא ויאגד את כל נושא של עולם המולטימדיה, גם בעולם ההחזקה, כי כמו שאמרתי לכם, הקמנו בעצם מערכות בקרוב ל-15 מיליון שקל, אז כל הנושא של ההחזקה וגם פרויקטים חדשים. היום, שתבינו, שבגלל כמות הפעילות שיש לנו בתחום הזה, אנחנו כמעט כל שבוע מוצאים בלם. בעצם בקשות להעצות מחיר, או מכרזים, שהם מכרזים שונים, כמו מכרז לבית אריאלה שיצא. ותבינו שזה רק הולך וגדל. אני סתם רוצה לתת לכם עוד קוריוז על בית אריאלה, שתבינו את, ה את, ה את, ה את הגודל. בבית אריאלה אנחנו לא עושים סתם מערכות מולטימדיה שקשורים לנושא של שילוט של, של, דיגיטלי או דברים כאלה. אנחנו מכניסים שם את ה... סתם לצורך העניין, שתי דוגמאות קטנות. אחד זה RFID, והשני בעצם זה הסלון מה החזון. אז בערף הידי, מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים להכניס שם מערכת ממש גדולה, שבעצם תבוא ותשלוט לא רק על הנושא של איפה נמצא הספר בכל שלב נתון, אלא הרבה הרבה יותר מזה. אנחנו, כל הנושא של, של היום הספרניות שיש, הן הולכות להיות מדעניות, הן הולכות בעצם לשנות תפקיד. וזה כתוצאה מהכנסת הטכנולוגיה הזאת. הם, בעצם מה שהולך להיות זה, אתה רוצה לבוא ולהזמין ספר, אתה נכנס למחשב, אתה, אתה לוחץ ואתה רוצה את הספר הזה. אתה לא צריך ללכת לחפש אותו. יש משואה, יש רובוט כזה בעצם שמגיע למשואה, בא, לוקח את הספר, מונח את זה בתוך הגלב, וזה מגיע אליך. אתה רוצה להחזיר, להחזיר ספרים? אתה יכול להחזיר חבילה כזאת של ספרים, פשוט להניח אותה וללכת. באופן אוטומטי, אנחנו יודעים לזהות את כל הספרים האלה, ושוב, לקחת אותם ולהחזיר אותם בצורה מסודרת. הקטע הזה, איפה נמצא הספר, מה נמצא שם, איך והכל, הכל הופך להיות בצורה אוטומטית. והספרנית בעצם, כשהיא הופכת להיות מדענית, באה ומעניינת אותך ברמת הידע. אם אני לוקח את הנושא של הסלון העירוני, או לוקח כל מיני דברים, אנחנו חושבים שלמשל ספרייה כמו ספריית בית אריאלה, שזה בעצם ספרייה שמייצגת 28 ספריות ציבוריות, רוצה לתת שירותים הרבה יותר גדולים. אז מה זה סלון עירוני? סלון עירוני בחזון שלו, זה בעצם מקום שבו יש עולם מולטימדיה מתקדם. יש שם מסכי ענק שבאמצעותם אתה בא ויכול לקבל ולשדר מוזיקה. אתה יכול לבוא ולשחק משחקים כמו סוני פלייסטיישן ומשחקים אחרים על גבי מסכים גדולים. הרעיון זה שההורים מגיעים ביחד עם הילדים ויש במות שהן במות בידור והם נכנסים ומתחברים והם יכולים לבוא ולקבל שירותים שונים. הם יכולים לבוא... ספרים. איך? לא רק ספרים. לא רק ספרים. יכולים... אפשר, אפשר לבוא ולשמוע להקות שינגנו שם. אז, ו וכולי, כלומר הרעיון זה בעצם לבוא ולתת את הערך המוסף, לבוא ולתת איזה סוג של אפקט שגיל ידבר עליו בהמשך שזה אפקט הוואו. והיום הוואו לא הופך להיות סתם וואו כמו שפעם מולטימדיה נתפסה, היום בעצם זה שירות, וזה בעצם ההבדל הגדול. מוואו שהיה פעם, שהיה בעצם רק למעט אנשים ובעצם לכאלה שיש להם הרבה כסף, גם המחירים הולכים ויורדים, הולכים והופכים להיות הרבה יותר זולים, וגם בעצם היכולת לבוא ולקחת את זה מעולם וואו לממש מתן שירותים, הופך להיות הרבה הרבה יותר טוב, הרבה הרבה יותר נגיש, ובעצם משרת בצורה הרבה הרבה יותר גבוהה את קהל הלקוחות. ויש לנו פה בעצם אין סוף דברים, אתם רואים, אודיטוריומים אנחנו מקימים, מרכזי שירות, תכנון בניית סמל החדש שדיברתי עליו, מערכות נגישות, שילוט דיגיטלי ועוד. אז אני מקווה שנהנתם, והמון תודה על ההקשבה.